חודשים אחדים לפני המלחמה במפרץ הפרסי, נסעתי לביקור באתרי ההשמדה בפולין. התלוויתי לקבוצה של תלמידי תיכון ישראלים. זה היה באוקטובר 1990. באותו היום החלו לחלק לאזרחי ישראל מסכות מגן נגד גזים. הכל האמינו אז שלעיראק יש נשק כימי מתוצרת גרמניה. לפני שעלינו למטוס, אמר אחד התלמידים, אנחנו לא ניפגע מהטילים של סדאם חוסיין, עד שיגיעו לתל אביב, אנחנו נהיה באושוויץ. היינו במיידנק, בטרבלינקה ובאושוויץ. זה היה מסע של עלייה לרגל. התלמידים הניפו דגלים, הדליקו נרות, התפללו, בכו. הם נסעו לארץ השואה כדי למצוא שם את עצמם. כמו ישראלים רבים, הם גילו שהשואה כופה עליהם זהות משותפת, כפי שכפתה זהות אחת על ששת המיליונים. יחד אנחנו המיליון השביעי. ימים אחדים לאחר שהצבא הנאצי פלש לפולין והתחילה מלחמת העולם, העלו בתיאטרון אוהל בתל אביב את החייל האמיץ שווייק. זו הייתה הצלחה מסחררת, אך מבקר התיאטרון של הארץ לא אהב את שווייק. רק אלוהים שבשמיים יודע מה עושה מחזה אנטי-מלחמתי כזה על הבימה, קבל המבקר. והרי הכל תלוי כעת בהצלחת המלחמה. כל עתידנו כבני אדם תלוי בה. כל עתידנו כיהודים. בארץ ישראל עקבו בהתמדה אחרי האירועים באירופה. כשנה לאחר שהנאצים עלו לשלטון, עבר דוד בן גוריון בגרמניה. באחת מתחנות הרכבת הוא קנה את מיינקאמפ, ספרו של אדולף היטלר. תגובתו, שלטונו של היטלר מעמיד בסכנה את העם היהודי כולו. גם העיתונים העריכו שיהודי גרמניה צפויים להשמדה. כבר אז השתמשו במונח שואה. ארץ ישראל הייתה נתונה בימים ההם לשלטון הבריטים. היהודים היו מיעוט בארץ. היישוב מנה כ-400,000 נפש. המלחמה נגד גרמניה הנאצית הייתה גם מלחמתו של הציבור היהודי בארץ. מטוסים של חיל האוויר האיטלקי הפציצו את חיפה ואת מרכז תל אביב. היו יותר מ-100 הרוגים. כוחות הפילדמרשל הגרמני ארווין רומל נעו לכיוון הארץ. אלפים התגייסו לצבא הבריטי. החרדה התחילה כשהיה סיפור עם רומל. עד כמה שאני זוכרת, החרדה הייתה די פתאומית, כי קודם לא האמינו שרומל יתקרב הנה, וכשהתברר שזה הולך בצעדים, בצעדי ענק כמעט, הייתה בהלה אמיתית. חשבו שהנאצים הגרמנים יפלשו לארץ, שמהר יעברו את מצרים, כן? וזה לא בעיה להגיע לארץ. ואני זוכרת שהייתה באמת חרדה גדולה מאוד. אני זוכרת שאבי לקח אותי אז ברחוב החלוץ בחיפה, ואני זוכרת עד היום איך הוא הלך איתי הלוך, הוא היה מאוד עצבני, איך הוא הלך איתי הלוך ושוב ברחוב החלוץ, והוא סיפר לי שחברים שלו, קבוצה של חברים, רוצים לזכור אוטובוסים, כדי לנסוע לברוח לביירות. הפלישה הצפויה תוארה כשואה. אנשים האמינו שהנאצים ישמידו את כל היהודים בארץ ישראל. היו שחיפשו בעוד מועד מקום מסתור במנזרים, היו שהצטיידו ברעל ציאניד. מנהיגי הסוכנות היהודית, ממשלת המדינה שבדרך, התווכחו ביניהם מה לעשות, להיכנע לנאצים ולחיות בקלון, או להילחם בהם ולמות בכבוד. לפחות אמרו, יניחו לדורות הבאים מיתוס של גבורה ציונית. מנהיגי היישוב גם שקלו אפשרות לעזוב את הארץ לפני שהנאצים יגיעו, כדי להציל את התנועה הציונית.
הנאצים לא הגיעו. החל בסוף 1942 התברר שהארץ מצויה מחוץ למעגל הסכנה. בתיאטרון אוהל הוסיפו להעלות את שווייק. האולמות היו תמיד מלאים. בבקשה. על רקע זה באו הידיעות הראשונות על השואה. אצלנו בבית קראו דבר, אבא שלי קרא דבר, ואני זוכרת את הידיעות כפי שהם נתפרסמו בדבר. הם נתפרסמו כחלק מהידיעות הכלליות על מהלך המלחמה באופן כללי, על מה שקורה בחזיתות, והם נתפרסמו לא בהדגשים גדולים, לא בכותרות ענק, לא במשהו שמעורר הרגשת הזוועה שהייתה באמת. אני חושב שהידיעות היו כאלה שהיה בהם הרבה דאגה, הרבה משהו מבהיל ומפחיד, אבל לא, עדיין לא היה בהם משהו אותו הדבר קונקרטי שמאיים עליך ואתה מדחיק אותו. כי הוא גם התנגש עם משהו אחר קונקרטי יותר, וזהו האיום שאיים עליך סביב סביב בדמותו של החייל הבריטי, או של מה יעשו הערבים יחד עם החייל הבריטי. זה שלא ייתנו לנו למכור אדמות, זה שלא יהיה לנו אפשרות ללכת, לא, הדברים האלה עשו עלינו את הרושם המיידי. אני חושב שהידיעות זה היה משהו עמום, רחוק, מבהיל, אבל לא מיידי. המידע על גורל היהודים הסתנן למערב באורח שוטף ממקורות שונים, והגיע ללא קושי רב וללא עיכוב גדול באמצעות הדואר, הטלגרף והטלפון. היו גם דיווחים מפי אנשים שיצאו מארצות הכיבוש, חלקם עדי ראייה, פליטים, דיפלומטים, אנשי עסקים, עיתונאים, מרגלים. לא כל הידיעות היו נכונות, אך עורך עיתון יומי בתל אביב ידע מספיק כדי לדווח לקוראיו, פחות או יותר בזמן אמת, שהנאצים רוצחים את היהודים באופן שיטתי. ידעו גם על מתקני גז. להפוך את הידיעות לתמונה כוללת זה תהליך שבעולם הפרשואתי, זאת אומרת שלפני תום המלחמה, הוא תהליך קשה מאוד, מפני שהם לא יכלו, היו מסוגלים להשוות את זה לשום דבר בעבר. היה קשה מאוד לקחת את הידיעות הספציפיות ולעשות מהן תמונה כוללת של השמדה כוללת, מפני שהמושג השמדה כוללת לא היה קיים, לא בתודעה, לא בעולם אסוציאטיבי ולא בעולם של הזיכרון ההיסטורי. ב-30 ביוני 1942 הודיע העיתון דבר כי מספר היהודים שנרצחו באירופה הגיע למיליון. העיתון מיקם את הידיעה בעמודו הראשון, אך לא ייחד לה את הכותרת הראשית. לא היה בה חידוש מרעיש. ידיעות דומות התפרסמו בעיתון גם לפני כן ולא באו כהפתעה. האידיאולוגיה הציונית הלא גרסה מאז ומתמיד שהעם היהודי צפוי להשמדה, מפני שאין לו מדינה משלו. העיתונים נהגו לפרסם את הידיעות מהשואה, בשולי הידיעות מחזית המלחמה, כאילו שיקפו רק איזה היבט מקומי של הדרמה האמיתית. גם מבחינה מקצועית זו הייתה החמצה גדולה. לקראת סוף 1942 הגיעו כמה עשרות מתושבי הארץ אשר בפרוץ המלחמה שהו בפולין. הם לא הספיקו לצאת משם לפני פלישת הגרמנים ונתקעו בגטאות. שובם התאפשר הודות לעסקת חליפין. בריטניה שחררה תמורתם אזרחים גרמניים. בבואם מסרו המוחלפים שמועות.
הגרמנים מכניסים יהודים לבניינים מיוחדים ומשמידים אותם באמצעות גז. בכפר קטן ושמו אושוויץ יש תנורים ובהם שורפים יהודים. קודם לכן קיבלו ראשי הסוכנות מידע חשאי, וגם הוא הצביע על כך שהנאצים מפעילים תוכנית שיטתית לרצוח את יהודי אירופה. הסוד השמור ביותר של הרייך השלישי דלף בזמן אמת, כנראה ממתאו של אדולף היטלר בעצמו. הוא הגיע למערב באמצעות אדוארד שולטה, תעשיין גרמני ממתנגדי המשטר הנאצי. שלושה שבועות לאחר מכן פרסמה הסוכנות היהודית הודעה רשמית ובה גילתה לציבור פרטים על רצח היהודים. הגרמנים הקימו לצורך זה מנגנון ממלכתי מיוחד, נאמר בהודעה. בהמשך לפרסום ההודעה על השמדת היהודים, יזמו ראשי היישוב שורה של מחוות מחאה ואבל ציבוריות. בשבועות ההם הרבו העיתונים לעסוק בהשמדת היהודים וגם ייחדו לה כותרות ראשיות של מחאה וקינה. רבים איבדו את הקשר עם קרובים וחברים שנשארו באירופה. כמעט בכל בית חשו חרדה ואבל. סיפורם של מנהיגי היישוב בתקופת השואה הוא סיפור של חוסר ישע. הם הצליחו לחלץ מאירופה הכבושה כמה אלפי יהודים. האם יכלו להציל יותר? שאלה פתוחה, עוד התווכחו עליה שנים. מיליונים הם לא יכלו להציל. במהלך המלחמה הוברחו לארץ ישראל כ-16,000 פליטים יהודים, רובם ככולם בדרך הים. זו הייתה אודיסאה שכולה תעוזה ותושייה ותאווה לחיים, תככים חובקי עולם וגם הרבה תסכול. כדי להביא אנשים לארץ ישראל צריך היה לאתר ספינות וצוותי ים, להכשירן להפלגה, לציידן במזון ובתרופות, להשיג עבורן מסמכים ודגלים. צריך היה לרכז את הנושאים ולהעבירם אל מלא היציאה. לא אחת הגניבו אותם בשיירות אל מעבר לגבולות בינלאומיים, במשעולי הרים ובמעווי יערות. הנאצים ניסו למנוע את יציאת היהודים, הבריטים ניסו למנוע את כניסתם לארץ. חלק מספינות המעפילים הצליחו להגיע ליעדן, נושאיהן הורדו במבצעי סתר, לא פעם בסער ובמחשך בחופים מבודדים. חיל הים הבריטי איתר כמה מספינות היהודים, אילץ אותן לאגון בקפריסין ונושאיהן הוסמו בהסגר. מלחמתה של האימפריה הבריטית בפליטי השואה גבתה את מחירה. האונייה סטרומה, שהובילה יותר מ-750 נוסעים, טבעה לאחר טלטלת ייסורים במפרץ איסטנבול. גם ספינות אחרות ירדו למצולות. ראשי התנועה הציונית ניסו לפעול בלונדון ובוושינגטון, להזעיק את דעת הקהל. פעם ניסו לשכנע את האמריקנים שיפציצו את אושוויץ. הסוכנות היהודית שיגרה שליחי הצלה לערים שונות באירופה, בלדרים חשאיים הבריחו אל מעבר לקווי האויב זהב, תעודות מזויפות, מכתבים, חבילות מזון. כמה עשרות ילדים מפולין הצליחו להגיע לארץ ישראל דרך טהרן. בשש שנות המלחמה הגיעו ארצה כ-50,000 עולים. אחד מכל שלושה הגיע לארץ ללא היתר. קרוב ל-10,000 ילדים ובני נוער באו במסגרת עליית הנוער. זה היה ארגון שקם בגרמניה זמן מה לפני עליית הנאצים ופעל במסגרת התנועה הציונית. משימתו העיקרית של הארגון הייתה הצלה. בתוך כך העביר אלפי בני נוער לא רק לארץ ישראל, כי הם גם לארצות מקלט באירופה.
התנועה הציונית ניסתה לעודד את יהודי אירופה לעלות לארץ ישראל, אך שלטונות בריטניה הגבילו את העלייה. על כן צריך היה לבחור את העולים מבין מספר רב של מועמדים. הבריטים השאירו את הבחירה בידי שליחי התנועה הציונית באירופה. השליחים העדיפו אנשים צעירים, בריאים, רצוי חלוצים, כלומר מתאימים להתיישבות חקלאית. לא תמיד הקפידו השליחים על הבחירה, ואז קיבלו תלונות מאת הממונים עליהם. בירושלים מחו על חולים ונזקקים שהגיעו עם העולים. חששו שיפלו למעמסה על הציבור בארץ. כשלושה שבועות לאחר הפוגרומים של ליל הבדולח שהיו בגרמניה ב-1938, נרשמו מפי דוד בן גוריון מילים קשות שעוד ישמשו פעם את יריבי הציונות. אם ידע שאפשר להציל את כל ילדי גרמניה על ידי העברתם לאנגליה, ורק את מחציתם על ידי העברתם לארץ ישראל, אני אבחר בדבר השני, כי לפנינו לא רק חשבון הילדים האלה, אלא חשבון היסטורי של עם ישראל. בן גוריון דיבר הרבה וכתב הרבה, וכשאנחנו מתייחסים לציטטה מסוימת שלו, אנחנו חייבים לראות אותה לא רק של עצמה, אלא גם בהקשרה, הקשרה הפוליטי, הקשרה היסטורי, זמן, הזמן בו נאמרה וכדומה. וכאן נדמה לי צריך לבדוק את הדברים על ההקשר שבה נאמרו הדברים דצמבר 1938. אינני רוצה להיות סניגור לאמירה הזאת שלו, כי אני חושב שהיא הייתה אמירה לא טובה. אבל אם אתה קורא עוד אמירות של בן גוריון, אין סוף, וגם לאותו זמן, מסתבר לך שפה היה משהו שזה מה שקוראים לו אמירה אומללה. יכול להיות שפרויד יאמר שבאמירות אומללות יש איזה משהו יותר מזה, אבל אם אתה לוקח את כל הדבר כולו ואת כל הדברים שלו, את כל ההתנהגות שלו, זה לא משקף כלום את מה שהוא אמר. באותה עת בן גוריון נמצא בחרדה איומה. הוא נמצא בחרדה איומה גם לגבי גורל היישוב וגם לגבי שאלה שהיא בעצם השאלה שהטרידה גם אותו וגם את כל התנועה הציונית בשנות ה-30 ובצורה אחרת גם בשנות ה-40. כיצד להביא לכך שניתן יהיה ליצור קשר בין בעיית העקורים באירופה, בשנות ה-30 זה בעצם בין בעיית המצוקה היהודית באירופה, לבין פתרון שאלת ארץ ישראל. באחד מתיקי הארכיון הציוני שמור מסמך משנת 1943, ובו דיון ממושך בהצלה. מחברו היה המזכיר של ועד ההצלה שהקימו מנהיגי היישוב בירושלים. ההנחה הייתה ששבעה מיליון מיהודי אירופה צפויים להשמדה ואין סיכוי להצילם. לכל היותר יוכלו להציל כמה עשרות אלפים. השאלה הייתה את מי להציל. התשובה, בראש ובראשונה את מי שיכולים להביא תועלת לארץ ישראל, ילדים ובני נוער. במסמך נאמר חומר טוב. הציונות ביקשה ליצור בארץ ישראל יהודי חדש, אדם חדש, בריא, זקוף קומה, שרירי, גאה בארצו, קשור לאדמתו, נכון להגן על עצמאותו ועל כבודו. כמה ממרכיבי האידאל הזה נלקחו מעולם המושגים של רוסיה הסובייטית. שלילת הגולה פירושו של דבר מערכת של הנגדות בין החברה היהודית והאדם היהודי שם לבין החברה הארץ ישראלית והאדם העברי פה. שם הוא פסיבי, פה הוא אקטיבי. שם הוא
לא רוצה להשתמש במילה פרזיט, אבל לא פרודוקטיבי, כאן הוא יצרני. שם הוא חלש, כאן הוא גיבור. שם הוא איננו יודע להגיב, כאן הוא כן יודע להגיב. זאת אומרת, יש כאן מערכת של הנגדות שרואה את המציאות הארץ ישראלית כניגודה ושלילתה של המציאות הגלותית. הדימוי העצמי שלהם הביא כמה מהישראלים הראשונים להתייחס אל קהילות היהודים באירופה בהתנשאות ובבוז עד תאוב. חיי היהודים באירופה היו ביניהם חיי ניוון והשפלה. באסונם נראו עלובים עוד יותר. מה שלימדו אותנו כל השנים, שהדבר המשפיל ביותר והמכוער ביותר והלא מעורר כבוד ביותר זה לא הגולה, אלא היהודי הגלותי. ואנחנו היינו צריכים להיות ההפך מהיהודי הגלותי. זאת אומרת, להיות גאים, להיות זקופי קומה, להיות יפים, גבוהים. תדע לך שדור שלם של אנשים צעירים גדלו מגיל 6, אפילו בגן ילדים, הם שרו את השירים וקיבלו לבד את התמונה של היהודי ושל הגלות. וכשאם היה פעם במישהו בכנסת רוצה להגיד את דבר היום, אומרים לו, אתה יהודי גלותי, איך אתה מתנהג? אז הוא יוכבש את פניו הקרקע. היה סיום של השדידה של גופת האדם המת. על השולחן הזה היו משכיבים את הגופה, פותחים את הבטן ומחפשים, אולי במקרה עוד בכל זאת הם בלעו איזושהי טבעת זהב או איזה יעלון קטן. כאן היו מפשפשים ומחפשים, וכאן באמצע השולחן ישנו חור כדי שהנוזלים שיוצאים מהגופה. שלוש פעמים במהלך המלחמה נדמה היה כי הנה נפתחת אפשרות להציל אלפי יהודים, אולי מיליונים, תמורת כסף. ממשלת רומניה הפשיסטית הציעה לתנועה הציונית לפדות את אחרוני היהודים שעוד נותרו בחיים. תמורת כל יהודי דרשו הרומנים $400, יחד 28 מיליון. בירושלים סברו שזהו סכום גדול ולא האמינו שההצעה תצא לפועל. אך הם עשו מה שהיה עליהם לעשות. הם בדקו את ההצעה וגם דיווחו עליה לבריטים. הבריטים התנגדו לעסקה, בין היתר מפני שלא רצו לחזק את היישוב היהודי בארץ מול האוכלוסייה הערבית. בשלב מסוים הדליפו הבריטים את הסיפור לעיתונות, ובכך מתה ההצעה. האם יכלו ראשי התנועה הציונית לנהל מסע ומתן חשאי עם הרומנים, מאחורי גבם של הבריטים? שאלה פתוחה, עוד התווכחו עליה שנים. בברטיסלבה, בירתה של מדינת החסות סלובקיה, נולדה תוכנית להצלתם של אחרוני היהודים. זו הייתה תוכנית אירופה. שניים מראשי הקהילה היהודית בברטיסלבה ניהלו מסע ומתן עם האס-אס. הנאצים דרשו מקדמה, $200,000. דוד בן גוריון סבר שהתנועה הציונית אינה יכולה להשתתף בהוצאה הזו. עוד מעט תהיה עליה לממן את קליטתם של 5,000 ילדים, וזה ידרוש השקעה גדולה. גם בארץ יש יהודים, הסביר בן גוריון. בתיקי הארכיון הציוני שמורים לא מעט ויכוחים על השאלה מה עדיף, להוציא את הכסף לצורכי הצלה או להשקיעו בפיתוח הארץ. בסופו של דבר החליטו לשלוח לברטיסלבה $150,000, אך בינתיים יצאה חצי שנה. הנאצים השעו את המסע ומתן, רכבות המוות הוסיפו לנסוע. האם היה לה לתוכנית אירופה סיכוי להתממש? גם זו שאלה פתוחה וגם עליה עוד התווכחו שנים.
אך אילו הזדרזו ראשי התנועה הציונית להעביר לברטיסלאבה את הכסף, אפשר שהיו רוכשים להם לפחות את הזכות להביט בעיני הדורות הבאים ולומר, עשינו מה שיכולנו, לא החמצנו אף סיכוי. הם לא הזדרזו. כן, אני לא בשטום בנפירה. אני מוכן למכור לך מיליון יהודים. מיליון? מכל מקום שיש בו עדיין יהודים. אסוף אותם בהונגריה, פולין, צ'כוסלובקיה, טרנזשטאט, אושוויץ, מכל מקום שתרצה. אתה תבחר. דם תמורת סחורה, סחורה תמורת דם. מה אתה אומר? במאי 1944 העלה אדולף אייכמן את אחד מאנשי הקהילה היהודית בבודפסט על מטוס לאיסטנבול, ובידו הצעה להחליף כמיליון יהודים תמורת 10,000 משאיות עמוסות במזון. דם תמורת משאיות. ואם המסע ומתן בינם יתקדם כפי שאני מצפה שיתקדם, זאת לא תהיה המחווה האחרונה. רוברט שטומבנפיר, אני חוזר ואומר, שולחי אינם זקוקים למחוות, הם זקוקים להתחייבויות. שלא ירוכזו יהודים בגטאות, שלא יהיו טרנספורטים. חסר! זה סיפור ידוע מאוד שעתיד לרדוף את הפוליטיקה הישראלית עוד לשנים רבות. אין לדעת בוודאות אם אייכמן התכוון להצעה. אילו מומשה, המוני יהודים היו מהגרים מהונגריה למערב. הבריטים לא ידעו מה יעשו במיליון יהודים. הם לא רצו בהם בארץ ישראל. על כן חיסלו את ההצעה כפי שחיסלו קודם לכן את ההצעה שבאה מרומניה. הם הדליפו אותה לעיתונות. לתנועה הציונית לא הייתה אפשרות למסור לגרמנים 10,000 משאיות ולקבל מהם מיליון יהודים, מבלי שבעלות הברית ידעו על כך ויתירו את העסקה. מה יכלו איפה לעשות? מילה שלנו היא מילה. קסטר? אני שואל את עצמי אם לא הייתה זו השעה להונאה גדולה. אולי יכלו לנהל עם הנאצים מסע ומתן חשאי, לשלוח לבודפסט שליח מארץ ניטרלית, להציע לנאצים כסף במקום משאיות, לפחות כמקדמה. הכל כדי להרוויח זמן. הרוסים כבר לא היו רחוקים מהונגריה. בירושלים חשבו על כך, אך בסופו של דבר לא עשו זאת. הכל היה בידיים של הבריטים. לטוב ולרע ולהונאה. כך שמבחינה זאת, הפרשה של יואל ברנד מגלמת בראש וראשונה את הטרגדיה הנוראה של הנהגת היישוב, שנבעה בראש וראשונה מהעובדה שלא היה לאל ידע לעשות דבר בכוחותיה היא, והייתה תלויה באופן טוטלי באחרים, קרי בראש וראשונה בבריטים. כך מבחינה זאת שגם את ההונאה, מי שיכול היה לעשות זה הבריטים ולא הנהגת היישוב. ההצעות להציל את יהודי רומניה, סלובקיה והונגריה נחקרו שוב ושוב לפרטיהן, ועודן נחקרות. כל שביב של עדות נבחן בזכוכית מגדלת, והתוצאה צורבת לב. אולי היה בהן סיכוי, אולי לא. אין לדעת. דומה שרק זאת אפשר להגיד ללא ספק. כל שלוש הפרשות האלה היו גדולות על מידותיהם של מנהיגי היישוב. דוד בן גוריון ועמיתיו מצטיירים כאן כאנשים קטנים, דלי דמיון, שבויים בשגרת עסקנותם הפוליטית. פעם פרצה מריבה כלשהי במפאי, ובן גוריון התפטר מהנהלת הסוכנות. הוא תיאר את הפרשה כגהנום. השמדת היהודים עמדה אז בשיאה. זה היה תקופה של מדברים. כולם דיברו. ובתוך הדיבור הזה היה כל כך מעט משהו שאפשר לעשות באמת. שאפשר להציל באמת. זו שאלה מאוד מסובכת. אם אפשר היה באופן מעשי לעשות, יכול להיות שאפשר היה, יכול להיות שלא. אני באמת לא מוסמכת לענות על זה. אבל לא הייתה צעקה גדולה שצריך לעשות כדי להציל את היהודים. אני לא זוכרת שהייתה צעקה גדולה. ההנחה הבסיסית שלי היא שיהודים ניצלו או לא ניצלו לא בגלל מה שעשו בתנועה הציונית או בגלל מה שעשו ביישוב. אז מבחינה זאת, עיסוק בבניין הארץ הוא גם עיסוק במה שניתן לעסוק בו, וגם עיסוק בבניין הארץ הוא בכל זאת עיסוק שיש בו גם איזשהו אלמנט של השואה והגולה. קשה לחשב בדיוק כמה כסף הוציאו מוסדות היישוב לצורך הצלת היהודים. כמה מיליוני דולרים.
על פי חישוב אחד, כרבע מתקציבה הכולל של הסוכנות. לפיתוח הארץ הוציאו יותר. למה אני עוסקים בבניין הארץ? האם בונים את הארץ בשביל 400-500 אלף היהודים שחיים פה בשנת 42-43-44? או בונים את הארץ הזאת כדי שבבוא היום יהיה לניצולי החרב, לשרידי התופת, מקום שיוכל לקלוט אותם, מקום שיוכל לשמש להם את בית. כשפרצה המלחמה, עודדו ראשי היישוב את תושבי הארץ להתגייס לצבא הבריטי. העם היהודי היה מעוניין בתבוסתו של היטלר, אך הגיוס לצבא הבריטי נועד גם ליצור גרעין לצבאה של מדינת ישראל. כ-30 אלף איש נענו. מנהיגי היישוב ניהלו מאבק ממושך על זכותם של תושבי הארץ להשתתף במלחמה, אך רק לקראת סופה השיגו את הסכמת הבריטים, ואז קמה בריגדה יהודית. היו בה כ-5,000 מגויסים, עם דגל ותגי שרבול משלהם. הבריגדה נשלחה לאיטליה, אך אנשיה הספיקו לשמוע רק את יריות המלחמה האחרונות. בעיצומה של מלחמת העולם השנייה, נשלחו מטעם היישוב היהודי בארץ ישראל 32 צנחנים לצנוח מעבר לקווי האויב הנאצי כדי להציל יהודים. שליחות הצנחנים נולדה ביוזמתם של ראשי הסוכנות. הבריטים קיוו להפיק ממנה תועלת מודיעינית. חלק מהצנחנים אמורים היו ליצור קשר עם טייסי קרב של בעלות הברית שנפלו בשבי. שליחותם הולידה מיתוס. יש כוכבים שאורם מגיע ארצה רק כאשר הם עצמם עבדו ואינם. יש אנשים שזיו זכרם מאיר כאשר הם עצמם אינם יותר בתוכנו. אורות אלה המבהיקים בחשכת הליל הם הם שמראים לאדם את הדרך. חנה סנש, כוכב שאורו מאיר לנו את הדרך. ערב צאתם לדרך, נועדו הצנחנים עם ראשי היישוב בניסיון להבין מה מצפים מהם. אך במקום הנחיות מבצעיות, קיבלו רק דברי עידוד לחימום הלב. דוד בן גוריון תדרך אותם לומר ליהודי אירופה שארץ ישראל היא ארצם ומעוזם, כדי שאחרי הניצחון ינהרו אליה בהמוניהם כעולים. גולדה מאיר רק בכתה. לא הייתה זו שליחות הצלה. הצנחנים היו שליחי הרעיון הציוני. הם היו מעטים מדי, ועד שיצאו לדרך והגיעו ליעדם, היה מאוחר מדי. כמעט לא נותר מה לעשות. הנה איפה אגדה שכוחה גדול מכוחם של גיבוריה. קרוב למחציתם נפלו בשבי, שבעה מהם הוצאו להורג, ובהם חנה סנש. תפקידה של הסוכנות, אמר בן גוריון באוגוסט 1943, הוא לבנות את ארץ ישראל. השמדת היהודים עמדה אז בשיאה. בן גוריון זיהה את הצלת היהודים עם העברתם לארץ ישראל. הוא חשב שאין זה מתפקידה של הציונות להציל את היהודים במקומותיהם, או להעביר אותם לארצות אחרות. הנה ככן, נתק נפשי בין התנועה הציונית בארץ ישראל לבין יהודי אירופה. פער. מעולם לא היה הפער הזה עמוק יותר משהיה בתקופת השואה. בשנות ההשמדה, בשום פנים ואופן, אי אפשר לדבר במושגים של נתק. הייתה חרדה, הייתה תחושה עמוקה של כאב, והייתה תחושה עמוקה של אבל. עכשיו, מעבר לזה, נכון גם שהציונות באופן בסיסי זיהתה את ההצלה עם ארץ ישראל, והפרוגנוזה הציונית הבסיסית טענה שהצלת אמת של היהודי, גם של הפרט היהודי וגם של העם היהודי בכלל, היא בחיסול הגולה. הגולה בכלל, לא גולה מסוימת. אבל למרות הטיעון הבסיסי הזה, בשנות המלחמה בפירוש הייתה נכונות ללכת גם על תוכניות הצלה שאין משמען ופירושן ארץ ישראל.
זמן מה לאחר שהחלה המלחמה, דנו כמה ממנהיגי היישוב בשאלה מה לעשות עכשיו, אחרי השואה שהתחוללה על ראשם של יהודי פולין. לא הייתה זו פליטת פה. כבר אז, בעוד השואה בעיצומה, נטו לדבר עליה בלשון עבר. זו הייתה דרכם להתמודד עם רצח היהודים ועם חוסר היכולת להצילם. במקום לחשוב על השואה במושגים שחייבו פעולה מיידית של ממש, הגלו אותה מזמן אמת אל ההיסטוריה. השמדת היהודים הייתה בעיצומה, כשהחלו לחשוב על קריית הנצחה לזכר הקורבנות. קראו לה יד ושם. זה היה בספטמבר 1942. לא היה ביטוי מובהק מזה לנטייה להדחיק את השואה אל העבר עם מבט אל העתיד. לא היה ביטוי מובהק מזה לחוסר העונים לעשות דבר להצלת היהודים באירופה. על כן תכננו את הנצחתם ביד ושם. הבנייה החלה בשנות ה-50. בעת שדנו על הדרך ההולמת ביותר להנצחת זכרם, רוב קורבנות השואה עוד היו איפה בין החיים. החל במחצית השנייה של 1943, הרפו העיתונים מהשמדת היהודים והחזרו אל העמודים הפנימיים. זה שיקף לא רק את חוסר היכולת להציל את היהודים, זה שיקף גם ריחוק גדול מאסונם. לא ניתן לקיים אבל מתמשך. אבל מתמשך זה רצפט בדוק לשיגעון, לאיבוד שפיות הדעת. וכותרות יום-יום שעוסקות בהשמדה, זה גם כן מעין רצפט של אבל מתמשך. כך שבתמונה זאת ניתן לראות בזה איזושהי אבית, איזשהו אינסטינקט של הגנה עצמית. והגנה עצמית שלדעתי, כל חברה שיש בה איזשהו ממד של נורמליות, ונורא קשה בהקשר כזה לשמור על נורמליות, הייתה אוחזת בו. לפני שנים רבות, כשעוד הייתי סטודנט, נסעתי עם שני חברים לראיין את דוד בן גוריון בשדה בוקר. בן גוריון כבר היה אז בן 82, אך עודנו צלול ומקרין עוצמה. באותו הבוקר היה במצב רוח להרהור היסטורי. היה לו הרבה זמן. ישבנו אצלו כמעט 3 שעות. סיפרנו לו על הפרופסור שלנו להיסטוריה, שאול פרידלנדר, ניצול השואה שפרסומו העולמי כאחד מחשובי ההיסטוריונים עוד עמד אז בראשיתו. פרידלנדר טוען שהמאמצים להקמת המדינה היו חשובים לך יותר מהצלת היהודים, אמרנו לבן גוריון. בן גוריון לא נטה לשוחח על הנושא. אנחנו התעקשנו. כן, השואה, אמר בן גוריון, וסיפר לנו בעריכות על מאמציו להשיג נשק למלחמת העצמאות. הוא סקר את מהלכי הקרבות העיקריים. הוא ביקש לוודא שהבנו את גודל ההישג. אנחנו 3 סטודנטים צעירים שלא יכלו לזכור את המלחמה ההיא. היינו על סף השמדה, אמר בן גוריון, ועל השואה לא אמר דבר. חזרנו לנושא בשלישית. פרידלנדר אומר שלא הבנת את השמדת היהודים. בן גוריון שקע בשתיקה ארוכה. בחדר נשמע רק זמזומו של זבוב מדברי. פתאום הרים את עיניו. מה יש פה להבין? אמר. הם מתו, ודי. הוא קם מאחורי שולחן הכתיבה שלו וניגש ללא עומר אל סולם גבוה ליד קיר ספרים. טיפס מעלה-מעלה, שלף קרח מאובק, דפדף בו 1 או 2, ואז, בעודו ניצב במרומי הסולם, ישיש גוץ עם רעמת אריה לבנה, קרא באוזנינו דברים שאמר ב-1934, פחות משנה לאחר שהנאצים עלו לשלטון. שלטונו של היטלר מעמיד בסכנה את העם היהודי כולו. הוא גם העריך אז שגרמניה הנאצית תגרור את אירופה למלחמה. בן גוריון ירד מהסולם ואמר לנו, אמרתי בדיוק מה שקרה, ואמרתי את זה 5 שנים לפני המלחמה.
הוא סיפר לנו על המאמצים שעשה בלונדון כדי להגדיל את מכסות העלייה. עיקר האשמה לבלימת העלייה, ובכך גם למניעת ההצלה, מוטלת על הבריטים. הם נכנעו לערבים הפלסטינאים, אמר בן גוריון, והזכיר את הפגישה בין המופתי של ירושלים לבין אדולף היטלר. לא, אמר בן גוריון, הבריטים לא יכלו להציל 6 מיליון יהודים. הם יכלו להציל רבים, אך לא את כולם. יכלו למשל להפציץ את אושוויץ ואת טרבלינקה. לא הפציצו, אמר בן גוריון. ואחר כך סיפר לנו משהו שנשמע בפיו רק כאנקדוטה היסטורית. היה יהודי אחד, בן גוריון לא זכר את שמו, שבא מהונגריה עם איזו הצעה נאצית לשחרר 1 מיליון יהודים תמורת 10,000 מסעיות. דם תמורת מסעיות. מאיפה יכולנו לקחת מסעיות? שאל בן גוריון משתאה, כאילו חשב על כך בפעם הראשונה. היה משהו כמעט סוריאליסטי בנימה האגבית שמהל בן גוריון בקולו, שסיפר לנו על ניסיון ההצלה הזה. ב-8 במאי 1945 רשם דוד בן גוריון ביומנו, יום הניצחון, עצוב, עצוב מאוד. הוא התכוון לשואה כמובן. בן גוריון ראה בהשמדת היהודים פשע נגד האנושות ופשע נגד העם היהודי, אך יותר מכל ראה בהשמדת היהודים פשע נגד הציונות, נגד מדינת ישראל. בן גוריון ראה בהשמדת היהודים פשע נגד הציונות ונגד מדינת ישראל רק בהקשר מאוד מאוד מצומצם, מוגדר ומתוחם. השמדת יהדות אירופה הייתה מבחינתו, ולא רק מבחינתו, השמדת החלק היצירתי, הפורה, התוסס, החשוב ביותר של העם היהודי, הרזרבואר הטבעי של הציונות ושל היישוב וגם של מדינת ישראל. בהשמדת יהדות מזרח אירופה הוא ראה את השמדת המרכז המאחד של העם היהודי. וכדי שהעם היהודי ימשיך להתקיים אחרי השמדה כל כך טראומטית, הוא זקוק באופן מיידי למרכז אלטרנטיבי. קורבנות השואה אמורים היו להיות הכוח העיקרי שיקים את המדינה. לימים, כתב בן גוריון, המדינה קמה ולא מצאה את העם. מיד אחרי המלחמה נסע על כן למחנות העקורים באירופה. הוא נסע לחפש את העם. בברגן בלזן מצא את בן דודו, בדכאו ראה תאי גז. במחנה אחד ליד פרנקפורט ניגשה אליו ילדה בלודינית עם צמות ארוכות ושמה מלכלה. היא שאלה אותו ביידיש אם הוא המלך של ארץ ישראל. בן גוריון ליטף את ראשה ואמר שהוא לא מלך. אבל הילדה עמדה על שאלה. כן, אמרו לי שאתה המלך, קח אותי לארץ ישראל, עכשיו. בן גוריון התרגש מאוד ורשם ביומנו שניצולי השואה נאמנים לציונות. אירופה כולה הפכה להיות בית קברות אחד למיליון יהודים. כבר לשרידי היהדות באירופה, וליהדות בחמה מארצות המזרח, אלא בטרנספר מהיר ומלא לארץ. אני מדגיש ואומר, לא עלייה אלא טרנספר, לא איתי אלא מהיר, לא חלקי אלא מלא. הוא החליט להעלות מיד 1 מיליון יהודים. עוד 1 מיליון יהודים והסכסוך עם הערבים נגמר, אמר. יותר מכל חשש בן גוריון שניצולי השואה יישארו באירופה. ארץ ישראל נזקקה לידיים עובדות ולוחמות. ההנהגה הציונית באותה תקופה, בן גוריון, בן צבי, רמז, שפרינצק ואחרים, כולם היו בני העלייה השנייה. כולם היו אנשים שבשבילם הציונות לא הייתה רק אידיאולוגיה, ודאי שלא הייתה רק פוליטיקה. היא אפילו לא הייתה רק דרך חיים, היא הייתה תחליף לדת. ומבחינה זאת, המפגש עם שארית הפליטה היה מבחינתם המבחן העליון של אמונתם. הם כאילו הפקידו את אמונתם בידי שארית הפליטה, והשאלה כיצד שארית הפליטה תתנהג, היא גם נייר הלקמוס של צדקת אמונתם וצדקת דרכם. כך שמבחינה זאת, אני רואה את הדברים הרבה מעבר לעניין של ידיים עובדות.
זה מבחנה העליון של האמונה הציונית, ואני מדגיש כאן את המילה אמונה. הנה כי כן, כ-9 מיליון יהודים ישבו באירופה ערב המלחמה. כ-6 מיליון נרצחו, כ-3 מיליון נשארו בחיים. רובם ניצלו הודות לתבוסת הגרמנים במלחמה. חלקם ניצלו הודות לממשלות וארגונים שונים, בהם ארגונים יהודיים כגון ג'וינט. כמעט בכל ארץ היו אנשים טובים שסיכנו את חייהם למען היהודים. חסידי אומות העולם. פה ושם היו מבצעי הצלה דרמטיים, כגון הבריחה מצרפת לספרד ומילוט היהודים מדניה לשוודיה. רק חלק קטן יחסית מבין הניצולים חוו את חייהם לתנועה הציונית. בארץ ישראל הצטיירה השואה כתבוסה יהודית. קורבנותיה גונו על עליבותם, מפני שרובם ככולם הניחו לנאצים לרצוח אותם מבלי שלחמו על חייהם, או לפחות על זכותם למות בכבוד. לאמיתו של דבר, גם הציונות נחלה מכה בשואה והתגלתה בכישלונה כתנועה. את רוב היהודים לא הצליחה לשכנע בעוד מועד בצדקתה, רובם לא באו לארץ ישראל כל עד אפשר היה לבוא. זהו הרקע לנימת התוכחה שנשמעה לא פעם בקולו של דוד בן גוריון כשדיבר על קורבנות השואה. הם לא רצו לשמוע לנו, קבל, כאילו חיבלו בחזון הציוני. העיתון דבר הדפיס מאמר שתיאר את השמדת היהודים כעונש משמיים על שלא הקדימו לעלות לארץ ישראל. אחד מחברי הנהלת הסוכנות קבע, הם עצמם אשמים במותם. אני בפירוש מקבל שמבחינתה של הציונות, השואה היא מכה קשה. יותר מזה, מכה ממנה לא התאוששנו עד עצם היום הזה. העברים החדשים, זקופי הקומה, עשו בארצם בדיוק מה שעשו יהודים נרדפים בגלותם מאז ומתמיד, והיו חסרי אונים כמותם. הם הגישו פטיציות לשלטונות, לעולם נזהרים שלא להסתבך במרי גלוי. זעקו זעקה גדולה, שיגרו שליחי מצווה לקהילות יהודיות אחרות. ניסו לגייס תרומות, התפללו וצמו לאות אבן. וכך מצטיירת קהילת היהודים הציונים בארץ ישראל כאחת הקהילות בין קהילות היהודים בעולם. רק דימויים העצמי ויהירותם הבדילו אותם מאחרים. עוד מעט הגיעה המלחמה לסיומה. אחד מבעלי התורים בעיתון ידיעות אחרונות כתב באירוניה עצמית, התאבלנו, עכשיו אפשר להמשיך.
נשמתם צהורה בצורה חיים. כל נכונה בשבעה מלילה, כשנעשמתי, נחמתי, תורים, נפלו, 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 נאצים, נפלו, רוח אדוני, תנחם, נגנבת. כשאני הייתי תלמיד, כמעט שלא דיברנו על השמדת היהודים. ההורים לא סיפרו לנו מה עבר עליהם, אנחנו לא העזנו לשאול. תהום הייתה פעורה בינם לבינינו. בראשית שנות ה-50 נהגו לייחד להוראת השואה 3 שעות. היום מייחדים לנושא 30 שעות. הנה תמורה דרמטית ביחסם של הישראלים אל השואה. רבים מהתלמידים שליוויתי חשו בפולין כאילו הם עוברים את השואה בעצמם. הם ידעו להזדהות עם הקורבנות ועם הניצולים. זה מאוד שם. ארבע שנים לאחר אותה נסיעה, נפגשתי שוב עם אחדים מהתלמידים. בינתיים שרתו בצבא. ניסינו לברר לעצמנו מי הוא המיליון השביעי. מיליון השביעי זה בעצם אנחנו. כל הדור החדש או הדור ההמשכי. הדור שנושא את העול של השואה שהולך ודואך, שהשרידים הממשיים שלו הולכים ודואכים. ואנחנו נוטלים את העול הזה על, על הכתפיים וממשיכים הלאה ומפיצים את זה, מכירים בזה, לומדים ומתמודדים עם זה איכשהו, ואנחנו גם נפגעי שואה סך הכל. זמן מה לאחר המלחמה הגיעו לאירופה שליחים מארץ ישראל. תפקידם היה לשכנע את היהודים לעלות. זה לא היה קל. רבים רצו להישאר באירופה. רבים באו רק כי לא היה להם לאן ללכת. דיווחי השליחים מארץ ישראל משקפים את הלם המפגש עם העקורים. תיארו אותם כאבק אדם, יהודים ללא כבוד עצמי, ללא אמונה בטוב, ללא מוסר. אחד השליחים הזהיר שהעקורים יהפכו את ארץ ישראל לבית משוגעים אחד גדול. שני אמר שעלייה בלתי מבוקרת תמית על ישראל שואה בלתי רגילה. ככל שיכלו, ניסו השליחים לבחור מבין העקורים את מה שתיארו כחומר אנושי חיובי ומועיל, וניסו לעכב את יציאת החומר האנושי השלילי והמזיק. לקראת מלחמת העצמאות חיפשו בעיקר גברים צעירים בעלי כושר לחימה. רבים מהשליחים ייצגו מפלגות וביקשו בין הפליטים מצביעים. השלטון הבריטי בארץ ישראל נמשך עוד 3 שנים אחרי המלחמה. הבריטים הוסיפו להגביל את העלייה. השליחים מארץ ישראל הבריחו יהודים רבים בנתיבי בריחה והעלו אותם בדרכי סתר. כ-140 ספינות ועליהן כ-70,000 בני אדם. הבריטים גילו את רוב הספינות לפני שהגיעו אל חופי הארץ. הם עצרו אותן והעבירו את נושאיהן אל מחנות הסגר בקפריסין. רבים מהם הורשו לצאת משם רק לאחר שישראל הייתה למדינה עצמאית. השמדת היהודים חיסלה את החלום על האדם החדש. התנועה הציונית הגיעה למסקנה שהיא נזקקת לכל מי שנותרו בחיים. בתוך כך גילו גם את יהודי ארצות ערב. עד אז לא הרבו להתעניין בהם. הם נדרשו כתחליף לאוכלוסייה שעבדה באירופה. התחושה הייתה שחייבים לעשות משהו למענם כדי ששואת יהודי אירופה לא תהיה גם לשואה יהודית טוטלית, כולל גם את יהודי ארצות המזרח, ויש בעניין הזה דברים מפורשים, אבל אין שום ספק
ששנות ה-40 ומלחמת העולם השנייה, גם בגלל הידיעות על השואה, ולא רק בגלל הידיעות על השואה, הופכים את יהודי ארצות המזרח לקרובים לא רק אל העין, אלא גם אל הלב. זוהי אם כן השפעתה הדרמטית ביותר של השואה על הרכב האוכלוסייה בישראל, ועל כן גם על תרבותה ועל הפוליטיקה שלה. השמדת היהודים באירופה הביאה לישראל את יהודי ארצות ערב. ההחלטה להעלות בבת אחת יהודים קורבים שיקפה חרדה כנה לגורלם, אך גם תחושות אשם על מחדלי ההצלה בתקופת המלחמה. ניצולי השואה באו מעולם אחר, ועד אחרית ימיהם היו אחוזים בו ואוחזים בו בלי הרף. הישראלים חששו בכנות מפני ניצולי השואה והתקשו להבין אותם. הניצולים הביאו איתם נחות גופנית ונפשית, שבויים בסבל ובאימה. איך נחיה איתם? שאלו הישראלים את עצמם. הניצולים, נדמה לי, הם היו התגלמות קיצונית של היהודי הגלותי. כי באו אנשים באמת שבורים, באו אנשים מוכים. הם נראו לנו, כן, כמו איזה עלובי נפש. הם היו כחושים, הם היו חברים, הם היו נמוכים, הם היו מאוד רזים. הם נראו לנו כמו איזה אנשים שיש בהם איזה פגם או שסוחבים איתם איזה גיבנת. ארץ ישראל הייתה אחוזה בלבטי זהות ובחיבוטי נפש משלה. אלפי אנשים שהקדימו להתיישב כאן איבדו בשואה את בני משפחותיהם שנותרו באירופה. גם הם חשו אשמים על שהפקירו את יקיריהם. רבים נטו להעמיס את אבלם על ניצולי השואה, כמו שרדו אלה על חשבון יקיריהם. בכל מקום נתקלו ניצולי השואה בשאלה, איך נשארת בחיים? לא פעם הייתה בנימה של האשמה. עוד מעט פשטה הדעה שאם ניצל אדם, סימן שהיה מנובל. בן גוריון אמר, אלמלא היו הניצולים מה שהיו, אנשים קשים ורעים ואגואיסטים, לא היו ניצלים. על כן הרבו לדבר על הצורך לעצב לניצולי השואה אישיות חדשה. יש להקנות להם מושגים ראשונים של בני אדם, אמרו, והיו שדרשו לחנך אותם מחדש. נכונותם להשתנות הייתה למעין מבחן כניסה כמו פולחני אל תוך השבט. זה קרה בעיקר בקיבוצים ובצבא. יצא להם שם של לוחמים עלובי נפש, מוגי לב, סבונים. קראנו להם סבונים כי התהלכו סיפורים שעשו מהיהודים סבון. במקום להתייחס לסיפורים האלה כאל זוועה, אנחנו פשוט קראנו להם סבונים. המילה סבון לא הייתה בכלל בלקסיקון שלנו, לא מפני שהיא לא הייתה יפה או כן יפה, בכלל לא דיברו על זה. את המילה הזאת, את הצירוף הזה, שמעתי, אני חושב, אחרי שנות ה-50. שמכוון לזה מין תיאור של מיני אשכנזים רחרוכיים או ילדים שגדלים מפונקים בבית שהם סבונים, אבל לא בצירוף הזה שהם סבונים מבחינה זו שעשו מהם סבון בשואה. ולא רק שלא התייחסנו אליהם בכבוד, אלא התייחסנו אליהם באי חיבה ממש, ברתיעה ובזלזול. עד כדי כך שאני זוכרת שהייתה הרגשה שאם מישהו ניצל, אז משהו לא בסדר. מפני שאחרת, איך הוא ניצל? כן? ואנשים הסתירו את זה שהם ניצולים. אנשים התהלכו בקיץ בחמסינים עם שרבולים ארוכים כדי שלא יראו את המספר על היד. הניצולים סבלו מחרדות ומהתקפי דיכאון, חשדנות כלפי הזולת, סגירות בתוך עצמם. הם הביאו איתם בושה על ההשפלה שעברו ועל חוסר האונים שלהם להתנגד למה שעשו להם. רבים מהם חשו שהוריהם הפקירו אותם מבלי להגן עליהם. רבים חשו אשמים על שנותרו בחיים ויקיריהם נספו. יותר מכל רצו לספר מה שעבר עליהם. לעתים קרובות מצאו שהישראלים לא רצו ולא היו מסוגלים להקשיב להם. לעתים קרובות לא האמינו להם. הסופר אהרון אפלפלד כתב על נער עולה חדש מפולין
שחבריו היו מתעללים בו ואף מכים אותו מפני שלא היה משתזף כמותם. הוא הבטיח להם שהוא מנסה בכל כוחו להשחים את אורו, אך הם אמרו לו שאילו באמת רצה, היה משתנה מזמן. בחברונו כמו קפה עליהם את הגולה ואת השואה, והמחיש להם שהחלום על האדם החדש לא יהיה למציאות. על כן היכו אותו. כמעט כל אחד מניצולי השואה אימת את הישראלים הראשונים עם חולשתה של התנועה הציונית. לא היה בכוחה להציל את היהודים, וכעת הייתה תלויה בנכונותם של הניצולים להשתקע בארץ. לא פעם נדרשו הניצולים להסביר מדוע לא הקדימו לבוא. פה ושם יכלו לקרוא בעיתונים את הדעה כי הם אשמים בעצמם באסונם. לולי נשארו באירופה, הנאצים לא היו רוצחים אותם. הם נדרשו גם להסביר מדוע כה מעטים מהם התגוננו. אמרו עליהם שהלכו כצאן לטבח. אמרו צאן לטבח, וזה, כי זה בעצם, זה המושג בעצם שאנחנו גדלנו עליו. במערכת החינוך הישראלית של שנות ה-50 ושנות ה-60, יהודי אירופה הלכו כצאן לטבח. החברה הארץ ישראלית של שנות ה-50, אחרי מלחמת העצמאות, ולא נוכח העובדה שמדובר בחברה בשלבי גיבוש ועיבוד זהות ראשוניים שלה, היא חברה שמאוד מאוד רואה את הדברים בצורה סטריאוטיפית של שחור ולבן, של בוקדים וגיבורים, של משתפי פעולה וקדושים, ושמאוד מאוד סוגדת למערכת ערכים הירואית גיבורית. הביטוי הזה משקף חולשה, אבל לא את חולשתם של יהודי אירופה, את חולשתה של החברה הארץ ישראלית, להבין את המצוקה הנוראה שיהודי אירופה נקלעו אליה, ואולי שלפנינו חרדה. אולי הביטוי כצאן לטבח הוא בעצם בא לומר, לנו זה לא יקרה, כי אנחנו לא צאן ואנחנו לא נלך לטבח. פעולות המרי נגד הגרמנים שהיו בכמה מגטאות אירופה כמו גזלו לארץ ישראל את המונופול על הגבורה. זה היה מביך שהרי המורדים לא קיבלו כל סיוע מהארץ. המיתולוגיה הישראלית טיפלה בבעיה על פי דרכה. היא אימצה לה את המרד כאילו היה מבצע שלה. במקום שואה החלו לומר שואה או גבורה, כמעט כמו הייתה זו מילה אחת. בין ניצולי השואה היו שדרשו לדעת מדוע לא עזרו להם. אתם רקדתם הורה כשאנחנו הלכנו למשרפות, אמר אחד מהם, והיו שהאשימו בפירוש. הפקרתם אותם, בגדתם. הנה נושא שעתיד היה לרדוף את הפוליטיקה הישראלית במשך שנים. אבא קובנר היה משורר והוזה, ממנהיגי המרד בגטו וילנה ופרטיזן ביערות. רבים ראו בו סמכות רוחנית ומוסרית. ייחסו לו כוח השפעה מגי כמעט. חודשים אחדים לאחר סיום המלחמה, בא קובנר לארץ ישראל והביא איתו תוכנית נקם, להרעיל את מי השתייה בכמה מערי גרמניה. הוא ביקש לרצוח 6 מיליון גרמנים. קובנר ריכז קבוצה קטנה של אנשים, אך התוכנית נשארה פנטזיה. הם נטלו עליהם שליחות בלתי אפשרית מבחינה מבצעית ובעייתית מבחינה מוסרית. פה ושם חיסלו כמה נאצים, לא רבים. אבא קובנר, למה? מה פתאום? למה אתה לעשות דבר כזה? הוא נלחם פה עם איזה פשיסטים, עם איזה נאצים? לא הבינו אותי את אבא קובנר. אבל אז היו לוקחים אותי הצידה ואומרים לי, אתה לא יודע מה עבר עליו. זאת אומרת, אם תראה את ההפוכה שעברה עליו, אז תראה שפה זה מין מוצא למשהו שכמו שאתה לא יודע אותו, אתה לא מבין מה שדבר הזה. אבל בעיניי זה היה משהו נורא, משהו פתולוגי. הנקם אמור היה להשאיר רושם גדול על ההיסטוריה. הוא הסתכם באלה מעשי רצח ולא השאיר כל רושם. ראשי היישוב לא ייחסו לו ערך רב. הם העדיפו להתרכז במאבק על הקמת המדינה. גם לאחר שקמה,
לא נתנה ישראל עדיפות גבוהה למרדף אחרי פושעים נאציים. לשירותי הביטחון היו משימות חשובות יותר. הנה עוד ביטוי לפער בין תחושת הניצולים לבין צורכי המדינה. בחודשים הראשונים לקיומה, נדמה היה שמדינת ישראל תימנע מכל קשר עם גרמניה המערבית ותחרים אותה לדורי דורות. אך דוד בן גוריון, קר, פרגמטי ורב עוצמה, כפה על הישראלים להתפייס עם גרמניה. זו גרמניה אחרת, אמר. ישראל נזקקה לבני ברית. הגרמנים הסכימו לשלם תמורת נכונותם של היהודים להתפייס איתם, וישראל נזקקה גם לסיוע כלכלי. מדיניותו הגרמנית של בן גוריון הציתה אש נוראה. מזמן לזמן נדמה היה שהדמוקרטיה הישראלית הצעירה לא תעמוד בעוצמתה. ההפגנה הגדולה הייתה משהו שבו העלבון שלי כחבר כנסת שיושב בפנים לא ברחתי מהגז המדמיע, לא יצאתי החוצה מהאבנים שעפו לשם ופגעו בימין ומשמאל. אני חשבתי שזה היה מעשה ברוטלי לא דמוקרטי. מעשה של הפגנת רחוב. חשבתי שהנושא עצמו הוא לא צריך משהו כזה, לא את האמצעים, לא את התיאטרון הזה. יש דברים בחיים היקרים מהחיים עצמם, זעק מנחם בגין. הוא היה אז מנהיג האופוזיציה. בגין לא שינה את דעתו בעניין זה גם מקץ שנים רבות, כשכבר כיהן כראש הממשלה. עכשיו אתם קוראים וידר גוט מחונק, למה שנקרא שילומים. כשאני שומע את המילה הגרמנית הזאת, אתם יודעים מה פירושה בעברית? תיקון העוול. הגרמנים תיקנו את העוול שעשו לנו, משום שנתנו לנו 800 מיליון דולר. הם לא רק הרגו 6 מיליון אנשים, נשים וילדים, הם גם שדדו את עמנו בעשרות, אם לא ב-100 מיליארד דולר. כסף, זהב, רכוש, בתים, ערים שלמות. ובשביל זה, במקום זה, הם נתנו לנו 800 מיליון דולר. וזה נקרא וידר גוט מחונק, תיקון העוול ההיסטורי שאתם עשיתם לעם היהודי. והכסף שלכם הוא דרוש לנו. יש פה, ברוך השם, יהודים גאים שיכלו לקבל את הפיצויים. הם סירו, איננו רוצים כסף גרמני. אני יכול לדבר עם גרמנים על איך הם ישלמו. אני לא חייב לסלוח להם, אני גם לא אסלח להם. אין לי גם רשות לסלוח, גם איש לא שואל אותי. לא אסלח להם. ולא מפני שאיזה לקח או איזה מסר, אלא היה לי סירוב פנימי, סירוב פנימי. אני לא מבין בני אדם שאין להם הסירוב הפנימי הזה, משהו מקולקל בהם. ניצולי השואה שדרשו נקם וחרם דיברו בשם היהודים האחרונים. העתיד היה שייך לישראלים הראשונים. אחד המאורעות המרכזיים בביצוע הסכם השילומים היה השקתה של האונייה תיאודור הרצל. אלפי אורחים ומוזמנים... רוב הישראלים תמכו בבן גוריון, מאות אלפים קיבלו פיצויים. רעיית מנהל חברת השילומים, הגברת שנהר, התכבדה בהשקת האונייה בבקבוק יין הנשיא. האונייה, הנושאת את שמו של אבי הציונות המדינית, הינה היחידה והראשונה מכספי השילומים המיועדת להובלת נושאים בלבד. הנה עימות מיוסר ומייסר, תסביך מול תסביך, טראומה מול טראומה. על רקע זה הסכימו כולם, ככל שימעיטו לדבר על השואה, כן ייטב. וכך נולדה השתיקה הגדולה. היא נמשכה שנים. השואה הייתה טאבו, כמו סוד משפחה אפל. עד שיום אחד, במאי 1960, עלה דוד בן גוריון אל דוכן הנואמים של הכנסת ומסר את ההודעה הדרמטית ביותר בתולדותיה. עליי להודיע לכנסת, לפני זמן מה, נתגלה על ידי שירותי הביטחון הישראלים אחד מגדולי פושעי הנאצים, אדולף אייכמן,
אדולף אייכמן נמצא כבר במעצר בארץ ויעמוד בקרוב למשפט בישראל. קצין האס-אס אדולף אייכמן היה אחד הממונים על השמדת היהודים. לכידתו הקטה את ישראל בהלם. רבים ראו בחטיפת אייכמן ניצחון במלחמתה של ישראל על קיומה. מאז מלחמת העצמאות לא ידעו הישראלים תחושה כה עמוקה של יחד לאומי. דוד בן גוריון אמר שאדולף אייכמן איננו מעניין אותו כלל. הוא החשיב רק את המשפט עצמו. המשפט אמור היה להזכיר לכל שיש רק מדינה אחת היכולה להבטיח את ביטחון היהודים, והיא מדינת ישראל, היורשת היחידה של ששת המיליונים. בן גוריון נטה לייחס לה את הזכות לדבר בשם כל יהודי העולם כולו. השאלה שנשאלת בשנות ה-50 הייתה מה עשתה או לא עשתה הציונות ומה עשו ומה לא עשו מנהיגי היישוב והסוכנות להצלת יהודי אירופה, כאשר במידה רבה מנהיגי הסוכנות הואשמו בשיתוף פעולה עם הבריטים, עם הגרמנים, בהשמדת יהודי אירופה. עכשיו, משפט אייכמן בהקשר זה היה אמור להיות חוויה מתקנת. המוקד של האשמות אמור היה לחזור אל המקום האמיתי שלו, וזה הגרמנים. לא היישוב ולא הציונות, ולא קסטנר ולא מה ששרת הם אלה שאחראים לשואת יהודי אירופה, אלא הנאצים. בראש ובראשונה הנאצים. חטיפת אייכמן ומשפטו בירושלים נועדו להוכיח גם כי חרף הקשרים עם גרמניה, ממשלת בן גוריון איננה אדישה לזכר השואה. המשפט אמור היה ללכד את הציבור הישראלי בחוויה רגשית עמוקה, סוחפת, פטריוטית. גדעון האוזנר, היועץ המשפטי לממשלה, הבין היטב את מטותיו של בן גוריון והזדהה איתן. האוזנר לקח עליו לעצב זיכרון לאומי לדורות. היקף המשפט עלה בהרבה על מה שנחוץ היה כדי להרשיע את אייכמן. משטרת ישראל הקימה צוות מיוחד כדי לחקור את אייכמן וגם ריכזה ערימות גדולות של מסמכים. די היה בהם כדי להרשיע את האיש, אך האוזנר העדיף עדים על מסמכים. הוא ביקש לזעזע את הלבבות. אנו זקוקים לשחזור חי של אסון לאומי ואנושי בממדי ענק, כתב. כמו בן גוריון, הוא חשב על בני הנוער. משפט אייכמן אמור היה לקרבם אל השואה ולהעמיק את הזדהותם עם המדינה. קודם שחיבר את נאום הפתיחה שלו, היה על האוזנר לקבל שורה של החלטות, חלקן חינוכיות, חלקן פוליטיות. הוא החליט שהמשפט לא יעסוק רק בפשעים של אייכמן עצמו, כי אם בהשמדת היהודים כולה. היה עליו לשקול בזהירות מה יגיד על היישוב בתקופת השואה, וכיצד יסביר שרוב היהודים באירופה לא התנגדו לנאצים. הוא התלבט כיצד יתאר את מועצות היהודים שהקימו הנאצים בכמה ארצות, היודנראטים. היה עליו להחליט כיצד יציג את מרד הגטאות, והיה עליו להיזהר שלא להעליב את גרמניה המערבית. ימים אחדים לפני חטיפת אייכמן, נועד בן גוריון לפגישה ראשונה עם הקנצלר קונרד אדנאור. זה היה בניו יורק. אדנאור הבטיח לישראל סיוע כלכלי נדיב. לקראת המשפט הזהיר בן גוריון את האוזנר שאין לומר גרמניה, יש לדייק ולומר תמיד גרמניה הנאצית. הוא דרש להבליט את אשמתו של אדולף היטלר עצמו לעומת הגרמנים האחרים, והוא הזהיר שלא להיכנס לדיון באופיים הלאומי של הגרמנים. היועץ המשפטי לממשלה ציית. האוזנר עבד הרבה על נאום הפתיחה שלו. בלילה האחרון לא עצם עין. עדיין לא מצא את המילים הראשונות שימצאו את תוכנו של המשפט ויתנו לו כותרת. לבסוף קם, רשם לו כמה משפטים והאיר את אשתו. זה בסדר, היא אמרה. וכך נולדה הדרמה הזו כאן באולם בית העם בירושלים. במקום זה, בו אני עומד לפניכם, שופטי ישראל, ללמד קטגוריה על אדולף אייכמן, אין אני עומד יחידי. עמדי ניצבים כאן בשעה זו 6 מיליון קטגורים.
אך הם לא יוכלו לקום על רגליהם, לשלוח אצבע מרשיעה כלפי תא הזכוכית, ולזעוק כלפי היושב שם, אני מאשים. מפני שאפרם נערם בין גבעות אושוויץ בשדות טרבלינקה, נשטף בנהרות פולין, וקבריהם פזורים על פני אירופה, לאורכה ולרוחבה. דמם זועק, אך קולם לא יישמע. יהיה על כן אני להם לפה, ואגיד בשמם את כתב האישום הנורא. הפתיחה אכן לימדה על אופיו של המשפט כולו. הוא עוצב כחיזיון רגשי. האוזנר הציג את השמדת היהודים כחוליה אחת בשרשרת ארוכה של רדיפות אנטישמיות שראשיתן עוד בימי קדם. זה שיקף את תפיסתה ההיסטורית של התנועה הציונית וגם נעם מן הסתם לאוזניים גרמניות. כמו דוד בן גוריון, הוא תיאר את קורבנות השואה כציונים. המיליונים שהושמדו חיכו למדינה היהודית ולא זכו לראותה, קבע. שנים אחדות קודם לכן השקיעה הממשלה מחשבה רבה בהצעה להעניק לכל קורבנות השואה את האזרחות הישראלית. ההצעה נשארה על הנייר. זה היה על יד בית החולים. אני ראיתי אוטומובילים שמזמן לזמן ניגשים עליהם אמאות עם ילדים או ילדים בלי אמאות. מאחוריהם הולכים שני גרמנים עם רובים, כאילו הם מובילים גזלנים, וזורקים אותם לתוך האוטו. אני ראיתי אמהות שצעקו, היא רוצה לגש, שלושה ילדים לקחו אצלה, והיא ניגשה לאוטו והיא צעקה לגרמני, תן לי את הילדים. אז הוא אמר, כמה אצלך? שלושה, אחד את יכולה לקחת. והיא עלתה לאוטו וכל שלושת הילדים הושיטו את ראשיהם אליה, ומובן רב שכל ילד רצה ללכת עם האמא. והיא, האמא לא יכלה לבחור וירדה לבד מהאוטו ועזבה את האוטו. זה היה מה שהאוזנר תיאר בזיכרונותיו כמצעד עדי השואה. הוא הנחה אותם להיכנס לפרטי הפרטים המחרידים ביותר של הזוועה, לרבות מעשים של התעללות מינית. עצם ההקשבה הייתה בבחינת עינוי, כתב האוזנר. חשתי כמעט שאני נושם את הגזים ואת צחנת הבשר החרוך. המשפט לא הסביר כיצד הצליחו הנאצים להשתלט על מנגנוני החברה והמדינה ולהפעיל באמצעותם את מכונת הרצח. הוא לא עסק כמעט במרכיבי כוחו של המשטר הנאצי ולא בסיבות שהביאו מיליוני גרמנים להאמין בו ולתמוך בו. הוא לא ניתח את מהותה של הגזענות הנאצית. במקום זאת דיברו במשפט על מעשי שטן בגיהנום. השואה כמו התחוללה על פלנטה אחרת. זוהי קרוניקה מתוך הפלנטה אושוויץ. לתושבי פלנטה הזאת לא היו שמות. הכינוי הספרותי קצטניק היה ידוע לרבים. יש דור של ישראלים שזיהו את השואה בעיקר עם מה שקראו בנעוריהם בספרים שכתב. האיש שמאחורי הכינוי התגלה לראשונה רק במשפט אייכמן. לא היו להם הורים ולא היו להם ילדים. הם מסתכלים בי, אני רואה אותם. שב נאמר. אני ראיתי אותם ליד התור. אולי תרשה לי מרדינור, אני אציג לך מספר שאלות עם... טוב הדבר בעיניך. אני זוכר. לא, מר דינור, תשמע מה שאמר היועץ המשפטי. רגע אחד, תשמע עכשיו לי. לא, מר דינור. שקט.
שבו במקומכם בבקשה, אני מבקש מאוד, כן? כל אחד יושב במקומו. משפט אייכמן עשה חסד לדור שלם של ניצולים. הוא עודד אותם לפתוח את סגור הזיכרון, ובכך פעל כעין תרפיה קבוצתית למדינה שלמה. בפעם הראשונה אנשים החלו להיפתח אל עברם ואל עצמם, הורים מול ילדים, ילדים מול הורים. מעולם לא חיו בישראל את מוראות השואה כמו בחודשים ההם. המשפט סימן תפנית עמוקה ביחסם של הישראלים אל השואה. סיפורי הימים שפרצו בבת אחת מתוך השתיקה, הולידו תהליך של הזדהות עם סבלם של הנרצחים והניצולים כאחד. גם בני נוער רבים החלו עכשיו להתעניין בשואה. אני זוכרת היטב את משפט אייכמן. אני חושבת שבאמת המאורע הטראומטי היה משפט אייכמן. ומה שעשה תפנית גדולה מאוד בתודעה הישראלית, שפתאום זה התחיל לחדור לתודעה, מה קרה שם, היה משפט אייכמן. העולמות היו קדושים, העולם, סליחה, היה גדוש, היה קשה מאוד להשיג כרטיסים, היה צריך להזמין כמה ימים מראש. אפילו מצאנו שהנאשם פעל מתוך ציות עיוור, כטענתו. עדיין היינו אומרים שאדם אשר השתתף בפשעים בנימדים כאלה במשך שנים, חייב לשאת בעונש הגדול ביותר הידוע לחוק. בית משפט זה דן את אדולף אייכמן למיתה. ב-31 במאי 1962 תלו את אייכמן בחלר רמלה, שרפו את גופתו ופיזרו את אפרו בים התיכון. כמעט 10 שנים התווכחו בישראל עד שעיצבו את יום הזיכרון לשואה. שמו נקבע בחוק, יום הזיכרון לשואה ולגבורה. זמן קצר לפני שנפתח משפט אייכמן, החליטו לתת ליום הזיכרון צביון יהודי יותר. כמו חגי ישראל, הוא התחיל מעטה בערב הקודם, וכמו בימי חג דתיים, מקומות הבידור, לרבות בתי הקפה, סגורים. הכל הזהירו מפני השכחה. עלינו לנשום בכל פעם מחדש את השן הכבשנים, אמר אחד מחברי הכנסת. יד ושם הוא אתר לאומי. רק הכותל המערבי חשוב ממנו. השואה מצדיקה כאן את קיומה של מדינת ישראל. היא אמורה ללמד את המבקר מה צפוי לעם גולה שאין לו מדינה משלו. כאן מטפחים את הלקח הלאומי. שואת היהודים באירופה משולה לאיום על קיומה של מדינת ישראל. כל המלחמות הן מלחמה אחת. הקיבוץ יד מודחי שוכן לא הרחק ממקום הקרב בין דוד לגוליאט. כשהקימו את קיבוצם, קראו לו חבריו מצפה ים. זה היה ב-1943. את השם יד מודחי אימצו להם כשנה לאחר מותו של מפקד המרד בגטו ורשה. רובם לא הכירו את מודחי מילביץ' באופן אישי. מלכתחילה לקחו עליהם איפה להנציח סמל, לא חבר. מחל הבטון שרד ממגדל המים שנהרס בקרבות 1948. שאיפת חיי האחרונה התמלאה. ההגנה העצמית היהודית הייתה לעובדה. אשראי וטוב לי שהייתי בין הראשונים הלוחמים היהודים בגטו. מסלול הביקור במוזיאון הזה מוריד אותנו אל החושך ומעלה אותנו אל האור. עולמו של היהודי הישן מוצג במרתף. משם נעלה אל מורדי הגטאות, ופתאום נעמוד מול גבורתו של הישראלי החדש, כובש הנגב ומפריח השממה. הנה גבורה נושקת בגבורה. מיתוס אחד. Thank you.
מה שמוצג כאן כמכתבו האחרון של אנילביץ' הוא שחזור. המקור לא קיים. עם השנים חזרו וכתבו את המכתב על פי הזיכרון. הוא קיים בניסוחים אחדים. הקיר הקרוי כאן כותל אמרי נושא מאות שמות. אלה אמורים להיות מחנות הלוחמים של תנועת ההתנגדות היהודית, ביערות, בגטאות, בערים, בצבאות הברית ובמחנות המוות. הרושם הוא שהמדובר ברשת ענקית של לחימה המונית. כאן מתחיל פרק המתאר את הבריחה ואת ההפלה, כמו היה זה חלק בלתי נפרד מתולדות השואה. ההתגוננות היהודית והנקמה נהפכו למעשה. אשראי וטוב לי שהייתי בין הראשוני הלוחמים בגטו. היה הצלה. למדתי הרבה מהתלמידים שליוויתי לפולין. שעות אחדות לאחר שנחתנו בוורשה, הלכנו אל האנדרטה לזכר המרד. עוד מעט ירד הלילה. למוחרת נסענו למיידנק. זה היה מסע של עלייה לרגל, ופולחן לאומי ודתי, כולו רגש וסמלים וסגידה לזיכרון ולמוות. הנה אירוניה ציונית. האבות המייסדים של ישראל נטשו את העולם היהודי והלכו לארץ ישראל להגשים את החלום על אדם חדש. עשרות אלפי ישראלים צעירים נוסעים אל העולם היהודי שחרב כדי לחפש בין חורבותיו זהות עם שורשים. משרד החינוך שלח עם התלמידים כמה מניצולי השואה. אחד מהם, המחנך דוד שריד, אמר לתלמידים שהוא מבקש לגרום להם פצע קטן, גודלו כגודל דקירת המחט, להעביר לדמם טיפה מדמו, והם יעבירו את הדם מדור לדור, עד קץ כל הימים. עכשיו, הם עמדו מרחוק, היהודי לא התקרב אליו, וכאן מסביבו היו משרתים שמיד תפסו וגרלו, וכי כאן בואו הנה, כאן כשאני הלכתי הנה, אנחנו הקפוס הריצו אותנו כאן וריצה בואו מהר. זה מה שסיפרתי לכם כשהחיכו בחושה הזאת לדאגז, אם זה אומנם נכון, שם סיפור. התלמידים שליוויתי אמורים היו לשוב הביתה כפטריוטים ישראלים. שוב ושוב שיננו באוזניהם שהשואה מחייבת אותם להגן על מדינת ישראל ולבצר אותם מול אויביה. לא ירבו לומר להם שהשואה מחייבת אותם לבצר את הדמוקרטיה, להגן על זכויות האדם, להילחם בגזענות, להימנע מביצוע פקודות בלתי חוקיות. אלה לקחים הומניסטיים של השואה. חלק מהתלמידים הגיעו אליהם בכוחות עצמם. שהייתי במשך השירות בשטחים. אז זה מצב מאוד קשה לחייל להיות בשטחים, כי אתה עובד כל הזמן עם אוכלוסייה שאתה לא יודע מי כל כך, מי האויב שלך ומאיפה הוא יצוץ לך, ויש הרבה מקרים שם של
של חבר'ה שמאבדים את השתונות קצת ומרביצים כל אחד, ויש כאלה עמדות יותר קיצוניות לפה ולשם, וזה משפיע. ואני זוכר שאני חשבתי בכמה מקרים של שראיתי דברים כאלה, או הייתי צריך איכשהו להגיב בכוח וכל מיני דברים כאלה, אז כל הזמן איכשהו ידד לי מאחורה בראש מה שראיתי בפולין וכל מה שהיה עם השואה. סתם כל הנושא של צבא שעובד עם אזרחים, שצריך לדעת לשמור על אנושיות איפשהו. להיות מאוד ערים לשואות של אנשים אחרים, שהם קיימים. גם שהיו בעבר, ואנחנו לא לומדים עליהם בכלל, במדינת ישראל, הארמנים, לא לומדים על זה. ויש לנו פה עדות, ובירושלים במיוחד, על הקורדים, על... בכל מקום כמעט קוראים זוועות, ולא צריך לקרוא לזה השואה, כי השואה זה נהפך למושג של היהודים. אבל ג'נוסייד זה מושג רחב ידיים, וצריך ללמוד על זה. ולא מקדישים לזה מספיק. מטרתנו היא שהנוער ידע מה קרה לפני 50 שנה, מה שעוללו לעם ישראל. זאת היא מטרתנו. לבוננו גם בארץ, יש הרבה בני נוער, מכיתות י"א, י"ב, לפני גיוסם לצה"ל, שמעט מאוד יודעים מה שקרה לפני 50 שנה. חשוב מאוד, החייל יהיה חייל יותר טוב. ותילו, הם יודעים לעצמם, הם אומרים, בטרם שעוזבים יסיקת סיכום, והם בעצמם אומרים שחשוב שמדינת ישראל, אנחנו נשמור על מדינת ישראל, שנגן אליה, כי זה ממש לא הייתה מדינה, כבר אז לא היה קורה מה שקרה. אנו חיילי צבא ההגנה לישראל, הגענו הנה 50 שנה מאוחר יותר, אולי 50 שנה מאוחר מדי. אחינו הנספים, אנו בני דור התקומה, שגדל תחת שמי התחלת העזה של מדינת ישראל, אנו שלא עמדנו במקומכם, יודעים שקטונו לכן מלשפוט אתכם. אנו גאים במאבקכם לשמירת צלם האדם במחוזו של השטן. ואנו גאים על גילויי ההתנגדות והמאבק, מוגבלים ככל שהיו. צבא ההגנה לישראל מצדיע לאפריכם. כאן, בקילומטר הרבוע הזה, עמד גטו ורשה, שריד ל-400,000 היהודים שגרו בעיר הזאת. והעיר ריקה. איפה הסופרים? היכן הרבנים, הרופאים, המוזיקאים? איפה עמך? והיכן הילדים? איפה יאנוש קורצ'אק? אדמה חרוכה ועם חרוך, עמי איננו עוד. העיתונות הישראלית הרבתה להשוות את מנהיגי ערב עם הנאצים. גם פוליטיקאים רבים עשו שימוש בהשמדת היהודים. מנחם בגין הרבה להשוות את ערפאת עם היטלר. הוא עשה זאת יותר מאחרים, אך הוא לא היה הראשון ולא היחיד. גם השמאל הישראלי מנצל את השואה לצרכים פוליטיים. בגין השתמש בשואה בשימוש מיתולוגי, בדמוניזציה, כדי להוכיח משם איזה לקח פוליטי אד הוק. זה לא כך צריך לעשות. זה יותר מדי. אין למה להשוות דבר הזה. הנאומים של בגין על השואה, הנאומים הפתטיים האלה, ואני שמעתי אותם, ושמעתי בכיכר מלכי ישראל, הטון שלהם והאופן שבו הם נאמרו, הם ניצלו לשואה לצרכים פוליטיים. והוא לא היחידי שעשה את זה. Ich will bei Eichakasche fragen, sagt mir, wer es kennt.
mit welchet eire Farmeidens benscht Gott allemen. Men kauft es nit far keine Geld, os gitt men nor umsist. Und doch has men verliert, os wieviel Tränen men vergisst. A zweite gitt men keinem nit, es helft nit kein Gewein. Oje wär es hot verloren, der weiß schon, was ich mein. A jüdische Mann, es gibt nicht besser. Sinfu et ha-Shoah, hitzda'atze uba, nitzluha, mischeru ota. אך ככל שיצאו השנים, הייתה השואה לחלק משגרת היום-יום שלנו. בספרות, בעיתונות, בקולנוע, בטלוויזיה. לא עובר יום מבלי שהשואה תוזכר לפחות פעם אחת באחד העיתונים. וכך הייתה השואה לחלק מאיתנו, מרכיב מרכזי במרכיבי הזהות שלנו כישראלים. טוב ורב בתקופת השואה, שקור ורב בשבילנו זה בפירוש לא מושגים של קור ורב לבן אדם בשואה. עוד לא הצליחו לתפוס את כל התמונה שבעצם זה עולם שבעצם... החרדה שהובילה למלחמת ששת הימים הייתה אמיתית. ישראלים רבים חששו מפני שואה חדשה. הם חשבו על השואה כשהחליטו בסוף שנות ה-50 לבנות קור גרעיני בדימונה. הם זכרו את השואה כשהחליטו בסוף שנות ה-40 להביא לישראל מיליון עולים, כמעט בבת אחת. הנה שלוש מבין ההחלטות הלאומיות החשובות ביותר בתולדות ישראל. בשלושתן ניכרת השפעת השואה. ומשהו השתנה גם בדימוי העצמי שלנו. זה קרה ממלחמה למלחמה. מלחמת יום הכיפורים, המלחמה במפרץ. הישראלים התנסו בחולשה, כמעט תבוסה. הם למדו להזדהות עם הקורבן היהודי. יום אחד, במחצית הראשונה של 1987, צלצלתי על הסופר יחיאל קצטניק דינור, לשאול אותו אם יש לו מה לומר על משפטו של ג'ון דמיאניוק שהתנהל אז בירושלים. דמיאניוק הוא אשם ברצח מאות אלפי יהודים במחנה ההשמדה טרבלינקה. דינור הוא הסופר שהתעלף על דוכן העדים במשפט אייכמן, שניות לאחר שתיאר את אושוויץ כפלנטה אחרת. חייגתי אליו ביראה גדולה. אני שייך לדור של ישראלים שזיהו את השואה בעיקר עם מה שקראו בנוריהם בספריו של קצטניק. השיחה הזו התפתחה להיכרות קרובה יותר, בשיחות טלפון ארוכות ומוזרות, חלקן ביוזמתו. פעם פעמיים התקשר גם בשעת לילה מאוחרת. הוא דיבר בסערת נפש גדולה. היו אלה מונולוגים שפרקים מהם לא הבנתי אל נכון, וחלקם עוררו בי אימה. תערובת של זיכרונות זוועה מאושוויץ וחזיונות מיסטיים. פעמים היה מטלפן, הוא פשוט שותק. לילה אחד הודיע לי פתאום שהחליט להראות לי את כתב היד של ספרו החדש. כתב היד היה מהמם. הוא תיאר את הטיפול הנפשי שדינור קיבל אצל פסיכיאטר הולנדי ושמו יאן בסטיאנס. דינור היה שוכב עירום מתחת לסדין, הפסיכיאטר היה מזריק לו מנת LSD. בהיותו תחת השפעת הסם, היה דינור חוזר אל הקורות אותו באושוויץ ומדבר. הפסיכיאטר היה מצלם אותו, ולאחר שפגע השפעת הסם, היה מראה לו את הקלטות. הוא ראה את אחותו בין זונות המחנה, והוא ראה את אמו, עירומה, בתור לכבשן עם כל האחרים, והוא ראה אותן עולות באשן. הוא ראה חזיונות כמו פסיכודליים, הוא ראה מלאכים ושידים, והוא ראה את אלוהים, בירוק, ורוד וצהוב. הוא ראה את השואה הגרעינית. הוא התענה בסיוטיו, הזיותיו, והוא התענה בסוד זהותו. מי הוא קצטניק ומי יחיאל דינור. באחד הטרנסים מצא עצמו במדי אס-אס, על ראשו כובע מצחייה עם סמל הגולגולת, ואז ידע את הנוראה שבכל הזוועות. בהיותו אדם יש לו חלק באשמה. איש האס-אס ששלח אותו אל הכבשן יכול להיות דינור, אך דינור יכול להיות איש האס-אס. ואז חזר לישראל. 10 שנים יצאו מיום שחזר מהולנד ועד שיכול להעלות על הכתב את סיפור המעשה הזה. הוא החליט לשרוף את כתב היד,
אחר כך נמלח בדעתו והתיר לי לפרסם קטעים מהספר. כעבור זמן חשף את עצמו בריאיון אישי ממושך בטלוויזיה הישראלית. וכך סיכם את לקח השואה. שלא, אושוויץ לא פלנטה אחרת, כפי שחשבתי קודם. אושוויץ לא השטן יצר ולא אלוהים, אלא האדם. ושם החזרה הגנרלית לאטום שנמצא עכשיו, כי האצבע שתלחץ על הכפתור הזה שיכול להפוך את העולם הזה לטוב ובוהו, היא לא אצבע אלוהים, אלא שזה אצבע של אדם. כמו סיפור חייו של קצטניק, גם הסיפור על הישראלים והשואה הוא במידה רבה סיפור של לבטי זהות. יחסם של הישראלים אל השואה קבע את יחסם אל עצמם, ולהפך, יחסם אל עצמם קבע את יחסם אל השואה. החרדה שפשטה בישראל בפרוץ המלחמה במפרץ הפרסי הייתה אמיתית. לראשונה מאז הקמת המדינה היא התמקדה בגורלו של היחיד, בבני משפחתו וברכושו, איש איש לעצמו בחדרו האטום, מבודד בתוך מסכת הגז שלו. לא במקלט, לא בחזית. שלום רב, ולפני פחות מחצי שעה הייתה התקפת טילים על ישראל. נורו לבם טילי פטריוט. דובר צה"ל מודיע כי תושבי כל אזור תל אביב רבתי, כולל רמת גן, יישארו בחדרים אטומים עם מסכות אף. כל יתר האזרחים מנתניה צפונה ומראשון לציון דרומה יכולים לצאת מן החדרים האטומים ולהוריד את המסכות. אלפים מתושבי תל אביב וסביבתה נטשו את העיר, פליטים בארצם. הנשארים בבתיהם התקרבלו אלה בתוך אלה, מצפים לגרוע מכל, חסרי אונים. מעולם לא עברו ישראלים כה רבים חוויה יהודית כל כך.